מה הסיבה שאתה כל כך אוהב לבוא הנה? מה? מה הסיבה שאתה כל כך אוהב לבוא הנה? תמיד זה המקור. למה? המשק, כמו שהוא היום, זה משהו של הזמן הזה, החדש. אני, כמו כל זקן, אוהב ללכת אחורה. אוהב נוסטלגיה. לראות את היסודות. היות וכל זה מה שפה צמח וכל זה, כן. היה לי חלק בזה. חלשים הם נורא חלשים. נורא חלשים. הם שטחים, הם לא יכולים להגיע לעומק בשביל להחזיק עץ גדול. נכון. אז אני חושב שזה בכלל היה טעות לשתול פה אורנים, לא? לא, אורן הוא באמת טוב לו. אבל כשאז קשרנו למשל את החיטה בשקים, זה לא בהיכלים כמו שהיום עושים, כן. אלא שקים. היה איש עובד על יד המוצא של התבואה שנשפכת, כן? כן, שקי יוטה, אני יודע. כן. שזה שקלו בטח 40-50 קילו. היה לו זמן, לא, עשינו שקים של 100 קילו. 100 קילו, וואו. עם פס אדום זה היה, וסחבנו אותם, חביבי. וואו. זה היה התחרות, לא כמו שאתם היום מחפשים, היה התחרות מי מרים בעצמו את 100 קילו על הגל. ואתה הרמת? לא. לא הרמת. אבנר, אני רוצה לחזור לקטע הזה של שריד. של להחזיר אותך לתקופה הראשונה. ואתה היית בין הראשונים וגרתם באוהלים, נכון? בוודאי, אנחנו היינו קבוצה יותר מדי גדולה. ופה היה, קודם כל, הקבוצת אחווה, היו משפחות כולם. היו איזה רווק אחד או שניים. ליטאים כולם. אנחנו היינו בכלל בשבילם תרבות אחרת. הם היו כבר מנוסים בארץ, עבדו בכל מיני עבודות, בכל מיני מקומות. פתאום באים פה איזה צוצקלח, יקים כאלה, גויים גמורים, תרבות אחרת. יש רכס, כן? על הרכס בדיוק למעלה. עשינו את השביל. וכל החיים של הקיבוץ בהתחלה התנהלו שם איפה שמגרש החנייה עכשיו, נכון? עוד קצת יותר פנימה. עוד קצת יותר פנימה. למטה איפה שנגיד המרכולית, שם היה גורן. שם היה גורן ממש, אני עשיתי עוד תרחה שם, אתה יודע מה זה תרחה? לא. עם סוס, עם פרידה בוטית. כן. אתה מסתובב על קרש עם אבני מזלת. שם על הגורן הזה, כשבאתי הנה והכניס אותי בתור פרימוס לזוג של הליטאים. כן. אז אחרי לילה ראשון החלטתי ישן על הגורן. ואז עברת ופשוט ישנת בגורן? בוודאי, גם מנחם. אותו הכניסו אצל מישהו אחר. איזה מנחם צנטנר? כן. אמרתי לך ששלושה חבר'ה, אנחנו באנו הנה לפני כל הקיבוץ שלנו. שהם רצו לראות מה היה קיבל. זה היה אתה, פפו ומנחם? לא פפו, היה מנחם, פאול פישל, פרנסי ואני, כל אחד לפי מקצוע. אני בתור מכונאי מסגר, ומנחם בתור מפתן, ופאול בתור עגלון חקלאי. היה תנור, בנינו את התנור, לא אנחנו, אלא איזה ערבי בנה אותו, מנצרת נדמה לי, ושמנו עליו גג וצד ליד אחד האופן. ומי היה אחראי על כל הסיפור הזה? מה? על כל הסיפור של האפייה של הלחם. לפי תור כל שבוע מישהו אחר. מישהו אחר? כל אחד היה צריך לעשות לחם. הייתה עבודה קשה מאוד. הבעיה הייתה להכין את הבצק. כן, ללוש את הבצק. זה הכל בידיים. ללוש את הבצק, אני מכיר את זה. וסיפרתי לך את זה הרי כבר. כן. איך שכל אחד
לי הייתה פעם חוכמה, ראיתי אם אני מכניס הרבה מים, נו. אז הרבה יותר קל ללוש. הרבה יותר קל ללוש, כן. אז עכשיו שצ'יק צ'ק עשיתי את זה. אבל זה יותר דביק. אז זה... הוא הרבה יותר דביק. לא, הלחם עולה טוב. עולה טוב, הוא רך יותר. אבל אחרי היום אתה לא יכול, זה אבן. אתה תראה, כן. איפה שאתה רואה את הפצעים האלה. פה צמח משהו, היו צריך לגזום את זה. ומהעץ האוריגינלי אתה רואה נגזר החתיכה הזאת למעלה. הגזע. כל זה ניסיונות ובקושי עכשיו יש פה הצמיחה הזאת. זה עבודת נמלים. העבודה שאתה עושה זה בעיקר בשביל להכניס אוויר. אור. כן. אור. יש צמיחה, והצמיחה היא... צריך לפתח את האש שילך כלפי מעלה. הנטייה של הזן הזה בכלל לתת את הפרי למטה. רגע, ריד זה זן אמריקאי, נכון? מה זה אמריקאי? ריד בכלל. בדיוק, ריד. שם הוא אמריקאי. עכשיו, את העבודה הזאת אתה למדת ממישהו, או שפשוט תוך כדי עבודה? זה היגיון חקלאי. אם אני מבין את זה נכון, הסיבה העיקרית שאתה יורד לעבוד, שאתה שוכח כאן דברים. אתה עם עצמך ואתה נהנה מהעבודה. זה חיינו, מה זה? אבנר, אתה כבר לא ילד ואתה עברת את גיל... כשהחלטתי על הדרך הזאת, אז ידעתי, זה עבודה קודם. רגע, שהחלטת על הדרך של הקיבוץ? לזה אתה מתכוון? על איזה דרך? מהבית החוצה לישראל, לפלסטינה. לפלסטינה. אז ידעת שכל... אז חלוציות. רגע, היית ילד בן 18, והחלטת אז שתעבוד כל חייך? בוודאי. תביא, תעזוב את זה, נו, אני אומר לך עוד פעם. לא, זה מעניין אותי דווקא. זה לא, זה מעניין אותי. כלומר שהעבודה פה מרגיעה אותך. אני לא אמרתי את זה. אז מה העבודה כן עושה לך? ריפוי בעיסוק. כלומר, מה שסיפרת לי אתה לא מספר לאף אחד. אתה מכריח אותי. אני יודע. אני יודע. לכן אני אמרתי לך. לא מעוניין בכלל. כן. בוקר טוב, אבנר. בוקר טוב. האור הוא כבר מזמן. האור הוא כבר מזמן. כן. אתה קם מוקדם בבוקר, נכון? כמו שסיפרת לי. אתה לא יכול לישון. פה הנוף הזה, אני משתגע תמיד. כן. כל יום שאני רואה אותו, זה טוב לי. יש פה הרבה חברים טובים, חברים. שזה כבר אחריהם. אתה איפשהו מקנא בהם? שהם כבר פה ואתה עוד... לא. לא, נכון שלא? לא. אמרתי לך כבר, לו אפשר היה לגמור איך שרוצים, אז זהו בדיוק הזמן. מה שגדעון עושה פה, זה נעמי. גדעון ברטל. כל שבוע פרחים חדשים של כל עונה, יש לו פה מה שאתה רוצה. כן. הכל צידי ההשקעה קבועה. זה בכלל, גדעון זה בחור יוצא דופן. נו, אתה רואה אבנים? כן. באה היערה מאמריקה, כשבאה בפעם הראשונה שם לקבר, אז עליתי איתה לקבר, בת אמריקאית, אז היא רצתה לעשות פרחים לקבר, אז אני אמרתי לה שאצל יהודים
לא שמים פרחים. אלא? זה בגלל גוי. אהה. אז באתי לה, אמרתי, יהודי שם עבד. והסברתי לה למה זה, למה השיטה הזאת. נגד עין הרע, לא? לא, גם אתה לא יודע. גם אני לא יודע. עם נודד במדבר פקים. כן. איך קוברים את המת? את הבדואים? כל דבר מוציא אותו מהחול. ורצו לכרות את המת, כמה שלא חפרו את זה עמוק, זה לא עזר. ואז למדו שאיפה שנודדים במדבר, אם מוצאים כבר איפשהו איזה אבן, לוקחים אותו, אוספים אותו, בשביל לשים אותו על הקבע. הראיתי להם שם את הקבע של שפרה. על זה יש הקבע של משה. מי זה משה? האח שלה. האח שלה, כן. ועל זה יש מקום ריק. ועשו טעות. אני ביקשתי שישאירו מקום בשבילי ובשביל משה. וחשבתי, אני אהיה באמצע והם משני צדדים. השפרה היה כבר הקבע. כן. היו שני מקומות. שנה אחרי זה מת האח שלה. האח שלה. אז קברו אותו במקום בצד השני, על ידה. כך שאני אהיה בצד שני. והנה שפרה, ופה זה בשבילי. ופה זה המקום שלך? כן, הנה אתה רואה את הרחיב הספוציות. פה, צריך להיות המקום שלך. זה בדיוק. מחזור שלי, אבנר, למרות שאתה מתלונן מדי פעם על בריאות, קצת אתה עוד ממשיך לעשן. זה לא מה. כבר נשאר לי. צריך להיות ממשהו וכלום. עוד ליהנות? לא לסבול. רגע, אבל אתה סובל מזה שאתה מעשן או מזה שאתה לא מעשן? אני אומר שסובלים מהרבה דברים. כן. אז העישון לפחות אני לא סובל. אני לא אומר שאני נהנה, זה עניין של הרגל. זה עניין של הרגל? יש הבדל בין הרגל וליהנות. שפרה סבלה מזה? מה? ואיך שסבלה. כן? היה לה אסתמה. עבדה שנים בלול, קיבלה שם אסתמה. והיא קיבלה את זה? היא קיבלה את האסתמה מהלול? אתה יודע משהו? גם לי אסור לעבוד בלול. גם לי זה עושה רע מאוד. לא, היא קיבלה את זה תוך עבודה. קיבלו אז הרבה, שלמה אוזן קיבל את זה גם כן שם. כן? אבל הוא תכף יצא, היא המשיכה לעבוד. היא המשיכה לעבוד. אין עבודה חקלאית שהיא לא עשתה. היא הייתה חלוצה במלוא מילה. לא מובן המילה. כן. והיה לה ילדות איומה. כן? כל הפרעות, כל הפוגרום. היא נולדה כשלמשפחה היו כבר 3 ילדים. כן. האבא היה דתי, הוא לא בתורה, ובקושי פרנס את המשפחה עם איזה, בתואר איזה חייט באיזה כפר קטן ליטאי, אנטישמי, זה, כן, מין גטו קטן כזה. היא ראתה בעצמה איך שלאבא רצו את הזקן שלו. אדם הוציאו אותו. והיא נולדה, אז האימא שלה מתה. בלידה שלה? בזמן של לידה. ואיך שהיא הגיעה בתור חלוצה. כן. והיא הגיעה לשרית. ונכנסה מיד לעבודה, היא עבדה במכונת דייש באבק של הקש. היא עבדה בחקלאות, עם פרדות. אחר כך היא עבדה בלול. רגע, ואז התחלתם מה שאומרים היום, לצאת ביחד ואז התחתנתם? כן. עשיתם ממש חתונה? לא, בכלל לא הייתה חתונה. לא הייתה חתונה. רגע, ואז החלטתם לעבור לגור בחדר משפחה? כן, לא היה חדר. אז איפה גרתם? כל אחד באוהל. באוהל? עם אחרים. מה כל הסיפור של הפרימוס? זה היה נכון? בוודאי, אני באתי הנה, אז מיד הכניס אותי בתור פרימוס. למה עשיתם את זה? למה עשיתם את זה אחד לשני? מה? אתה רוצה להגיד לי שאתם בתור זוג צעיר, לא היה לכם חשק להתייחד?
לא היה לכם חשק לישון ביחד? אז לרדת לקוצים, לא הייתה דרך אחרת. ואחרי זה שהייתם חוזרים הביתה, אז הייתם כאילו ישנים בנפרד? קודם כל, אל תשכח שגם כשגמרנו בחושך, תמיד היה עוד עבודה אחרי האוכל. פה היה תירס למשל, כתבנו תירס בידיים. אז היה לנו מכונה קטנה שהיינו מוצאים את הגרעינים יחד. היינו מוצאים בידיים, יושבים לפני אחד האוכל על הרצפה עם שקים פרוסים, היינו מורידים את הגרעינים. היינו מבררים עדשים למשל. כלומר שכבר הייתם מגיעים הביתה לישון, אז כל מה שהיה לכם חשק לעשות זה לישון. ודאי. היינו הרוגים גם, אנשים צעירים, הוצאנו את כל המרץ בעבודה. אבל אתה אהבת את שפרה, ואתם לא חשבתם אז יותר על עצמכם קצת? איפה? זה התחיל הרי עם הילדים אחר כך, כן. היה בית ילדים, לאמהות אסור היה להיכנס. זה שייך לקיבוץ, ויש מומחית שמטפלת, ונגמר. לא, מרדכי, הוא בא, זה היה היחידי הרי בשרית שהוא נולד עם עברית, והוא ספק בעברית, וידע עברית. מי, מרדכי תלמי? אמיתי? לא, מרדכי אמיתי. האבא שלו היה משוגע מורה לעברית בגימנזיום הזה. אותו כבר לא הכרת, מה? לא. זה היה גם... בטח, סבא איה, בטח שהכרת אותו, הוא היה משוגע לעברית. אייהו. הוא רצה ללמד את העברית שלו. כן, נכון. אני זוכר שמישהו היה... אייהו, למה קראנו לו סבא אייהו? כן. הוא לא אמר, אסור להגיד איפה הוא. איפה הוא. צריך להגיד אייהו. כן, נכון. הוא לימד אותנו עברית. כן, אני זוכר שמישהו היה מעשן בחדר אוכל, אז הוא היה אומר לו, שאף עשנך הכרמלה. אתה זוכר את זה? נו, איפה הוא? לא, אל תעשן עכשיו, אבנר, תעשה לי טוב, אל תעשן. למה? אם זה יגרש אותך זה כדאי. מה, אתה חושב שאני מבזבז את כל הערב עליך? לא, חכה, זה כבר, הקסטה נגמרת. מה? הקסטה כבר נגמרת עוד מעט. גמרת, לא? לא, יש עוד טיפה. מה הוצאת אותה? כי אני ראיתי שיש עוד קצת. אבנר, מה אתה אוכל? הארוחה הרגילה שלך? כל ערב אותו דבר. כל ערב אותו דבר? מה יש לו? מה זה, מה אתה אוכל? עגבנייה, מלפפון, זיתים וגבינה. וכמה שנים אתה כבר אוכל את זה? תמיד הייתי אוכל את זה בחדר אוכל. כן? זה היה תמיד. האוכל זה אצלי הדבר לגמרי לא חשוב. לא חשוב? אפילו הייתי רעב ללחם, לא היה לי מה לאכול. אז הסתדרתי. אני הולך לחדר אוכל בשביל לא להיות לבד. לא להיות לבד. ודאי. למרות שאין שיחה. ואם אתה יושב לבד בארוחת? אני יושב ברצון על יד הקבוצה של הפועלים הערבים. הערבים. אתה רואה שיש לי, כל הילדים שלי, הם בשלושה קיבוצים, ואני הקיבוץ הרביעי שנשארתי לבד. אתה לא רוצה לעבור לגן שמואל. זה מה שניסיתי להגיד לך, להסביר לך. זה נקרא כשאתה קשור לבית. מובן שאני מרגיש בבית הזה יותר זר מאשר איזה מתנדב שנמצא פה שבועיים. למה? זה שאני מרגיש פשוט מאוד, קודם כל אין כבר חברים. מי מכיר את הזקן הזה בכלל? מי זה פה? מה הוא עושה פה? אבנר, הגזמת. לא, זאת אבנר, אתה נסחף בחייך. אני לא מכיר תמיד. כמו שהכרתי כל עץ, וכל פרה, וכל פרידה, וכל טרקטור. אז אתה לא מכיר את כל הילדים, בסדר? אני לא מכיר של מי זה ושל מה. לא מכיר את האנשים בכלל. אני יכול רק להגיד לך דבר אחד, מי שככה רודן כלפי הקיבוץ ועניין ההפרטה, כן? וההבדלים מבדילים בין צדק לאחת ולשני בחברה,
בדברים מעשיים בעיקר. לזה מגיע ולשני לא. יש חוקים, ויש חוקים שונים לכל אחד. מתחשבים עם הפרט, זה עשינו תמיד. כן עשיתם את זה? תמיד התחשבו עם הפרט. וזה אחת המעלות של החברה. אבל יחד עם זה, זה יוצר את מה שהשני קורא אי צדק. זה מתחיל בזה, שאז יצא לי פעם אחת להיות יחד עם הגזבר. אז אצלנו כשהיה אוכל והכל מוצם, וארוחת בוקר זה היה נגיד תה עם ריבה, עם לחם עם ריבה. אז אני בא איתו לחיפה, אז הדבר ראשון, אנחנו אומר, יש לנו זמן לרכבת, נלך לאכול ארוחת בוקר. לקח אותי לאיזה... מסעדה. אז היה מסעדה. ראיתי, הוא שם כבר מכירים אותו. מכירים אותו, כן. והתחילו לתת על השולחן שינקו. תראה מה זה שינקו? כן, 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 כן. שינקו וחמה וקפה הנשמה שלך יצאה. כמה זה עולה. וראיתי שזה דבר רגיל אצלו. אז הבנת, יא אלגו, אתה הולך יחף בקיבוץ. בן אדם, גזבר, יכול בדיוק. לעשות את זה. אתה הולך יחף בקיבוץ והוא מתלבש יפה ואוכל את הכסף. למה אני מספר לך את זה? כן. גם אז היה דבר כזה. אתה לוקח את הלחם בשביל מחר? לכל השבוע? אני עושה מזה טוסט. אתה עושה מזה טוסטים? כן, ויש שם חתול, גם הוא צריך. גם הוא צריך לאכול. כן, ראיתי את החתול שלך. חתול יפה. תעזוב את השטויות. ואדי קלט, היית? כן. אתה מכיר שם את המנזר של השתקנים? כן. אני שם פעם עם שני חברים שלי. כן. באמצע הלילה דפקנו שם לנזירים האלה שיצילו אותנו, רדפו אחרינו בדואים. כי אנחנו עשינו מעשה שיגעון. זה היה באמצע הקיץ, חמסינים. אמרו לנו שאי אפשר ללכת לים המלח. מה שהיה לנו מים גמרנו, היינו צמאים שיגעון. עד שהגענו בסביבה של ואדי קלט. כן. אבל לא ראינו את ואדי קלט, היו לנו מפות מהמנדט. ופתאום באמצע היום, זה היה כבר אחרי צהריים, כן. ראינו באופק שיירה של חמורים עם בני אדם. אז התקדמנו כלפיהם, התברר שזה היו איזה 3 נשים ואיזה 2 ילדים עם חמורים. משני הצדדים של החמורים היו האורות של עיזים מלאי מים. הם מהמדבר באו לקחת מים בוואדי קלט ולהביא את זה. אנחנו חצנו אליהם, ביקשנו שייתנו לנו לשתות. הם ברחו, הם נבהלו. אנחנו היינו כל כך מטורפים כבר, אנשים אינטליגנטים, צעירים, אבל היינו חצי מטורפים מהצמאון. כל אחת התנפל לאחת החמורים וזה, פרץ והתחיל לשתות מים. לא ידענו איך לסגור את זה, כמעט כל אחת מהנים איבדו את כל המים. הערביות, הבדואיות ברחו. אחר כך הבינו מה שעשינו. אז ראינו באיזה סכנה, הם הולכים הרי להביא אותם. והתחלנו ללכת בעקבות שראינו שהם באים מהשם המים, נלך לשם. והבינו, זה מוכרח להיות במעיין, לא ידענו ואדי קלט. נו, ושמענו שרודפים אחרינו, על סוסים, בבדואים, היה עסק של חיים, הם ירגו אותנו, זה הרי ברור. הרי עשינו באמת מה, לגנוב מים במדבר זה פשע. פשע, כן. עוד בנשים, עוד בצורה כזאת.
אנחנו באנו בוואדי אל ושמענו איך שמחפשים, צועקים אחד לשני, הלכו ברכת. הגענו למנזר של השתקנים. הם הרי לא מדברים ולא כלום. אבל ידענו על זה וכי היה לנו בתוכנית, כי חברים בירושלים סיפרו לנו, זה נורא עניין אותנו. הקיצר, דפקנו שם ואחת באה, אחת היה מוסמך לדבר איתנו, דיברנו איתו, היה לי מזל שהחבר שלי, הוא למד אוריינטליסטיקה בפראג, והוא ידע ערבית, אבל הוא ידע ערבית ספרותית. אבל הנזירים הם לא ערבים. הם יוונים, אני יודע. יש שם כל מיני... היו גם ערבים. אבל ערבית, הם יודעים שפות רבות. אבל הם לא מדברים, זה שתקנים שם. כל אחד דקה באיזה... עכשיו זה אחרת. עכשיו זה אחרת. שינו את זה, אבל אז זה היה כאן. והם הצילו אתכם? והם הצילו אותנו. הצילו אתכם. יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח אבנר, יום הולדת שמח. מה עשית שטויות? מה זה? קנינו לך איזה מתנה ליום הולדת, אבנר. באמת שטויות. אבנר, לא כל יום יש יום הולדת ליהודי בן 90? אז מה? תשב, מה אתה זוכר את זה, את השטויות? את מה? את המצלמה? כן. אבנר, זה צילום נהדר, זה נורא יפה. אתה נראה טוב. אני נהדר, צריך ללבוש חולצה. לא, אל תלבש חולצה, דווקא זה מעניין ככה. זה מעניין לצילום. מה שמעניין אותו, מה? אבנר, איך אתה מרגיש? איך אני מרגיש? כמו... לא בגיל 90, זה לא עניין של גיל. אתה חושב גם על העולם הבא? לגמרי לא. לגמרי לא. לא מאמין בדברים כאלה. כלומר, שאחרי שתמות, אז זהו, בזה נגמר הסיפור. בוודאי. יש לך פחד מהמוות? מה? לגמרי לא. לגמרי לא. להפך. יש לך פחד אולי מהסבל לפני המוות? יש לו כבר. אני מעוניין שלא ידעו שום דבר. למה אתה רוצה להסתיר את זה מהם? בדיוק כמו שהאסקימו עושה. הוא היה פעם צעיר וגם כן הוא הבין שהצעיר צריך לחיות ולא לסבול מזה שהקרובים לו סובלים. מה היית רוצה שיזכרו אחרי שתמות? הייתה זאת. אמרת לי שאתה רוצה על המצבה שיהיה כתוב אבלס. זה, אז מה? שיהיה נורא חשוב לך. כי זה משפחה. לא, זה לא בשבילי. מה זה, היות מתברר ש... טוב. התברר שאתה האבלס האחרון. אני במשפחה שלי, כן. לא אני, אלא בני. כן. הוא יהיה האחרון עם השם אבלס. אבלס. והיות והוא שינה את השם בשביל למנוע חתונה. כן. לארבל. כן. אז אני אמרתי, אני חושב שכדאי שעל הקבר שלו, אמרתי לבן שלו, שיהיה כתוב בסוגריים אבל. אבלס. מה שרציתי להגיד לך, שכמו שההורים, כן, חשבו שכשאני נולדתי לעולם חדש של כל התקוות, כן, המהפכה, האור האדום, שחרור העמים, נפלה האימפריה האוסטרו-הונגרית. זה היה בשבילם כל התקווה, בשביל שני הבנים שלהם. אחי קיבל
עשו לו ברית מילה, כדבר מובן מאליו, כמו כל יהודי. למרות שהם לא היו דתיים וכלום, לא הלכו לבית כנסת. אבל עשו את זה כדת והלכה. קושי, אולי ביום כיפור, אחר כך יותר מאוחר. אז אני לא יודע אם אפילו סגרו את החנות. אבל אם אחרי שנה וחצי שאחי נולד, הם החליטו שאותך הם כבר לא מולים. אותי לא מולים. לא מתוך נגיד בריאות או השקפה, אלא הם התנגדו לזה, זה קדמה, הקדמה באה. השקפת עולם חדשה. הקונטרוביסטים. כשכל החבר'ה הלכו והתרחצו ערומים או משהו. אם הייתי עם יהודים, אז... חשבו שאתה גוי. אם הייתי עם גוי, כן? אז שוב התביישתי בגלל זה שאומרים, איך זה יהודי, זה רמאות פה, מה זה? אתה שלם עם מה שההורים שלך עשו? בהחלט. עד היום? לו זה היה תלוי בי, לא הייתי עושה מה... עמדתי לפני הבעיה הזאת, אבל... כשבני נולד. מה? כן. אבל שיפרה לא ויתרה. אני רוצה לחזור אל השאלה של האינטימיות, של הזוגות הצעירים. דוד, קודם כל מה שפעם קראת או שמעת על האהבה החופשית של החלוציות, זה בערך נכון, בצורות שונות. תפרט. אותי הבריחו מפה, כן? כדי שבעל אישה, כן? שהיה לה תינוקת בבית תינוקות, ידעו שאני אצלם. שאתה מתעסק איתה. כן. והבעל היה איפשהו, עבדו עם פרדות איפשהו לעזור, אז הייתה חילופי עבודה, כן. והיה לו אקדח כמו שצריך, היה ברור שהוא יהרוג אותו. הבריח אותו, הוצאתי מפה. הייתי בגידגר. ואתה אז עוד לא היית נשוי? מה? אתה לא זוכר. נשוי בכלל לא היית. כלומר, הנעליים האלה שיפרה עשתה לך... כן, במו ידיה. במו ידיה. נכון. לפני 40 שנה? לא, 40, 35. 35 שנה. ואתה הולך בהם... כן, זה כל פעם מתווסף, היא כבר 13 שנה איננה. ואתה בנעליים האלה לא הולך יום-יום. לא, לגמרי, רק עכשיו, בזמן האחרון, אני חשבתי בשביל מה אני להחזיק את זה. אני שמרתי אותה ממש רק בשביל... לא היה טיול למשל לעיר, לירושלים, לטיולים בהרים זה לא טוב. אז יש לי זוג מכין, אבל איפה שאני הולך בעיר, זה היה הנעליים. בחורף, בקיץ, בכל מקום. וירדת מהאונייה, היה לך תיק אחד איתך. מה היה בתיק? כן, ומה שהיה עליך, מה יש... ואתה אומר שיש לך עוד משהו? תראה לי, מה היה לך? יש לי בטח עוד דברים, לא, אבל אני חשבתי על בגדים, אמרת לי, מה? היום... אז איזה בגדים? תראה לי. אני חושב ש... בוא, תסתכל על המעיל הזה. תוציא אותו, נראה. תוציא, אני חושב שאני זוכר את המעיל הזה. אני חושב שזה מעיל שכבר... אתה הולך איתו בשריד. הלכתי. זה מעיל... כן. ומכנסיים מאותו הצבע. כן. יש לי עוד המכנסיים ויש לי עוד זה. שהבאת איתך... זה לבשתי. את זה לבשת? באתי בדצמבר. היה חורף שם. חורף שם, כן. באתי עם זה, פה באתי על זה. וזה מה שלבשת אז, ב-1924. אתה מבין מה זה? והמעיל הזה עד היום אצלך. כן. רגע, תסובב אותו רגע הנה, שנראה מה זה. המכנסיים יש. תסובב אותו רגע הנה. עם המכנסיים, חליפת... יש לי גם אותם המכנסיים, גם כן פה. חליפת קורדרוי פשוטה, נכון? כן. הוא נהדר.
שאבא שלך נתן לך ואימא שלך... הוא כבד קצת. היום הדובונים הם הרבה יותר נוחים. מתחת זה... נו. הלכתי בסוודר. כן, וגם הסוודר ישנו, נכון? סוודר ירוק כזה. לא, זה סוודר שהלך, פה היה סגור. כן. אז למטה. כן. לא היו לו כפתורים. מהסוודר הזה, עשו לי חלק הגדול, קודם שפרה התחילה לעבוד בזה, אחר כך עזרו לה גם. תראה את הסוודר. אבל תראה איזה צמא זה. וזה הסוודר שהאימא שלך סרגה במו ידיה. עם הצמא הזה, אני אומר לך שפירקו את זה ועשו מזה שניים. זה ואחת בלי שרמולים. ואיך שהיא הכינה, אתה יודע, היא הכינה לי כל הדברים. על שנים. אני שום דבר לא הצטרכתי לקחת מהקומונה או מנעליים או משהו, חוץ מנעלי עבודה כמובן. אבל... כלומר, היא ידעה שהיא הולכת והיא הכינה לך... היא הכינה לי שיהיה לי הכל... הכל מוכן. חוץ מזה, כשכתבתי את הספרים שלי, כן? מה שאני לא... זה דרך כלל בלילות, ובטוח שזה הפריע לה. כן. היה לה שינה קשה מאוד וכל הדברים האלה. והיא ויתרה לי, היא טיפלה בכל דבר, לקחה ממני, לא נתנה לי לנגוע משהו לעשות. רגע, היית כותב על ספרים על כל הנושא של שמן, נכון? לא, קודם כל כתבתי ספר שלם על טרקטור. על טרקטור. זה ספר יסודי, הראשון בעברית היה בשביל... לימדתי הרי דורות שלמים של מכונאים. הייתי חבר בוועדות ממשלתיות מקצועיות. הייתי במכון התקנים חבר. יצאתי, זה היה בעניין של דלק ושמן. כי נעשיתי למומחה. והכל למדת לבד? כמעט הכל, טוב היה לי יסוד, כי למדתי בטכניון. לילה, היא נולדה על יד מעיין עין חרוד. כששפרה ילדה, היה לה מלריה קשה מאוד. ולא ידעו ולא לקחו בחשבון שהתינוקת שנולדה, היה לה גם כמלריה. והיא לא יכלה להחזיק אוכל בכלל, לילה. אז מה זה? מה שהכיל אותה, חוץ ממים, היא לא יכלה להחזיק שום דבר. היא הייתה מקיאה. אז כל שבועיים, שלושה, כן, אז היא הגיעה לאפס כוחות, והיא עמדה ממש על הסוף, כן? ובמדיצינה של אז, היה כזאת שהרופאה הזאת קבעה, אם הילדה לא אוכלת, סימן שהיא לא רוצה... לא רוצה לאכול. אז כל פעם היו, ברגע האחרון, מביא אותם לבית חולים, קודם להתחרות, אחר כך כשהתחילה פעולה. וככה זה היה שנה וחצי עד שנתיים, שהייתה מקל רזה. לא ידעו מה לעשות איתה. וזה היה עוד לפני השואה? כי היה לפני היטלר. אז על חשבון ההורים, עד שהסכמתי, רק שפרה עשתה את זה. אני לא הסכמתי לקחת כסף. קיבוץ לא היה שום אפשרות בכלל. אז עשיתי משהו שחד פעמים בכל חיי שלי. ההורים שלי, כן. שלחו לך כרטיס. הם כבר הבינו שיש פה משהו עם הילדה. כן, ושלחו כרטיס ונסעת, סיפרת לי. סיפרת לי את זה. אבל הם ביקשו שנבוא, הם ינסו להבריא אותנו, את הילדה. היה מלחמה להורים שלי בתור ילד, הם סיפרו לי את זה, אני לא ידעתי את זה, רק אחר כך ראיתי שנשאר מזה. עוד בתור ילד קטן אני אהבתי במיטה להתכסות מעל הראש
להיות לגמרי לבד. כן, כל אבל זמן זה- שעוד הראש היה בחוץ, אני לא לבד. אבל זאת התכונה של הרבה ילדים. אבל יש לזה סיבה. כן, אומרים שזה חזרה לרחם. אתה יוצר לך את הנקודה שלך. לא, אבל אומרים שזה חזרה לרחם. כי גם ברחם אתה לגמרי סגור. אבנר, אני רואה פה משהו על הקיר שיש כמעט בכל בית. מה? את הסימנים של הילדים על הקיר של הגובה. זה כבר מזמן. למה? יש פה על הקיר עוד, אני רואה את זה. פה, אצלי, אבל כן. איפה אתה תמצא את זה עוד? יש עוד בתים שיש את זה. כן, בטח. פה זה הגובה, ילדים באים שהם כבר מחותנים, אז הם עוד באים. מראים לילדים איפה שהם היו. אמרת לי פעם באיזו שיחה שאתה רוצה לחיות לפחות עד סוף המאה. זוכר את זה? במובן השכלי, כן. מה שמעניין אותי, כן, ודאי הייתי רוצה לראות מה יהיה אחרי 2000. יש דברים מאוד מכריעים כן. בחמש השנים האלה שעוד יהיו דברים נורא מעניינים כן. וקורים באמת יום יום דברים נורא מעניינים. כן. ויתרתי כל החיים על הרבה דברים, נהניתי מכל מה שעשיתי, אבל אני יודע שהגעתי לגבול, והגבול הזה, לו הייתי הלילה גומר, הייתי מבסוט. כן. ולו הייתי אתמול, היה עוד יותר. אתה מצטער או אתה מרגיש שאתה במקום הנכון? שאתה בבית שלך? זה המקום שבחרתי, בניתי אותו. מי זה אבנר? מי זה אבנר אבלס? זה מישהו שהיה. יאללה, בוא. גמרנו. בוא. נלווה אותך עוד את הקטע האחרון. טוב, תמשיך ללכת, תמשיך. אני פה רגע עוצר ואני רוצה שתמשיך. אתה תחזיר את המכונה, לא? כן, כן. אבנר, אז להתראות. שלום, שלום. שלום, שלום. תרגיש טוב.